מהכל, גם לי לא הכל ברור. חבריי הזכירו לי את מנהג אילנה דיין, עוד דקה נשוב, והיא חוזרת אחרי 9 דקות, אני בדקתי. אז נותר לי קצת מאוד לנסות, בכל אופן, להציג, לא עמדה מערכתית, כי אני כבר כמה שנים, 11 שנה מחוץ למערכת, בכל מקרה עבדתי בשירות במשך כמעט 20 שנה, ואני מכיר ארגון אחר ממה שתואר כאן, וקצת הוטרדתי כשחברי חגת בן, שעם הרטוריקה שלו אני לא מתכוון בכלל להתחרות, יש לך חוש הומור, מצטיין בבדיחות מתאימות. אז ראיתי ככה תגובות אוהדות למה שהוא אמר, ועם זה כנראה תהיה לי בעיה מסוימת, אבל איך אומרים, אני אומר את מה שאני יודע. לא הצטיינתי באמת בבדיחות המתאימות, אני רק רוצה לומר שאם המציאות של יצחק בם, המציאות האידיאלית הזאת, המושלמת הזאת, של זכות שתיקה מוחלטת, של חקירה שמבחינה בין הסיכון להפללה, כל הדברים היפים האלה שבאופן תיאורטי הם באמת גם עליי מקובלים. אבל אם זה היה מתקיים במדינת ישראל, לא קוראים שני דברים. אחד, יכול להיות שהיינו חוזרים מהר מאוד, אני מקווה שלא נגיע לזה מסיבות אחרות, אבל חוזרים מהר, מגיעים מהר מאוד למציאות של ברית המועצות. דהיינו ששם שמעתי שהחוקה, אני לא קורא רוסית, אבל שמעתי שהחוקה הסובייטית היא אחת החוקות המפוארות ביותר בעולם, אבל ברור שאף פסיק מהחוקה הזאת, הסובייטית, דאז, ואני מניע שהחוקה הרוסית לא שונה ממנה בהרבה, אף אחד מהסעיפים שם לא מתמלא, אבל ככה, וזה אולי מה שאמר כאן מישהו מלישפט הנדל אתמול, שאלן דרשוביץ אמר, למה שלא תעשו מה שצריך, רק אל תספרו את זה. אז מה לעשות, מדינת ישראל, אנחנו במציאות הזאת, אני לא מדבר על שבק עד קו 300 ועל פרשת נאסו, 84-86, שאני מאוד בעייתיות בחיי השירות, אבל אנחנו היום במציאות אחרת. אני מכיר שבק אחר, שעושה באמת כמיטב יכולתו כדי לאפשר לחיים בישראל להתנהל באופן פחות או יותר נורמלי. מה זה פחות או יותר נורמלי? לחימה בטרור, ולמזלנו 99% אולי יותר, אולי 1% פחות מהטרור הוא טרור פלסטיני. היום טרור פלסטיני, ג'יהאדיסטי, חמאס, זיקה חזקה מאוד לאיראן, טרור ש... אבל טרור הוא טרור, ואחוז אחד יש טרור של יהודים. צריך לומר את זה, יש טרור של יהודים וטרור הוא טרור. יש איזה 20 או 30 הגדרות של טרור. אני חושב שלרוב ההגדרות המקובלות היום בלימודי הטרור, הטרור היהודי, הטרור של אותו מיעוט שמסבך את מדינת ישראל ומחתים את אופייה היהודי ואת אופייה הדמוקרטי, ועושה מנהג מאוד מאוד, וזה מתחבר למה שאני רוצה להגיד בהמשך, עושה מנהג מאוד מאוד יעיל או מאוד מאוד טיפוסי לטרור. טרור מצד אחד משוחרר מכל חוב ומכל חובה, הוא לא מכיר בסמכות המדינה, הוא לא מכיר בחוקיה, אבל למרבה הפלא הוא מאוד מאוד אוהב להיענות מכל הזכויות שהמדינה, המדינה הדמוקרטית נותנת, וזה מאפיין את כל סוגי הטרור, זה מאפיין את הטרור הפלסטיני, שהוא קצת פחות מתוחכם למזלנו הרב, והוא מאפיין את הטרור היהודי, את אותו אחוז של תפוחים רקובים, שמחתימים את החברה כולה, אז הם יודעים לצאת כמובן בתקשורת ולהנח על מה גורלם ועל השבק הרע. בכלל, יש שני שבקים, יש שבק טוב שנלחם בערבים ויש שבק רע שנלחם ביהודים. אז אותו שבק רע שנלחם ביהודים עושה להם עוולות נוראיות. למה? כי בסך הכל רצו לשמור על הזכות האלמנטרית של דמוקרטיה, זכות השתיקה. מי יכול לחלוק על דבר כך נפלא לשמור על זכות השתיקה? אז מה לעשות שיש ארגון שזה תפקידו? וכאן אני בעצם משתלב עם הדברים שתכננתי לומר. אני לא... הכנתי לי שלושה דברים שרציתי, של מכלולים של לומר, ולהערכתי, כיוון שחבריי שתו את רוב הזמן, אז... לא, יהיה לך מספיק. אולי אני לא רוצה.
ככה, אז אמרתי, אני עבדתי בשירות כ-20 שנה. אני הדור שבא אחרי כ-300, אחרי פרשת נאסו, למזלי, כי הדור הקודם של היועצים המשפטיים שהיו שם שילם את מלוא המחיר, בצדק או שלא בצדק, להשאיר את זה פתוח. ואני רוצה כבר לפתוח במה שאולי יצחק פעם קצת כבר לקח לי את זה. הכותרת של סוף השבוע הזה זה חשיפת עבריינים. חשיפת עבריינים, המותר והאסור וכו'. אז שב"כ לא בקטגוריה הזאת, לפחות לא בתכלית העיקרית שלו. התכלית העיקרית של שב"כ היא לא לחשוף עבריינים ולא לחשוף טרוריסטים. ברגע שהוא חושף, הוא חושף כל הזמן, והם בבתי סוהר, הם יושבים מאסרי עולם, ומשתחררים, בחילופים, וכו' וכו' וכו', אבל הוא, עיקר תכליתו היא לסכל. ברגע שהיה פיגוע ואנחנו חשפנו אותו, נכשלנו. למה נכשלנו? משום שכנראה לא ידענו, המודיעין שלנו לא היה מספיק טוב כדי לסכל את זה מראש. הרעיון של הסיכול הוא אתגר משפטי ומבצעי. נתחיל ככה, קודם כל אתגר מבצעי. כי ברור שאתה צריך ללכת ולנסות לנחש מי האיש שמתכנן לעשות איזשהו פיגוע ולסכל אותו, לעצור אותו בזמן, ואולי במקרים נדירים שאי אפשר לעצור, אז אפילו להרוג אותו, מה שנקרא סיכול ממוקד, או הריגה מונעת, או פגיעה מונעת, מה שנקרא בלשון המשפטי. והאתגר המשפטי הוא אתגר שעולם הסיכול לא מתיישב כל כך עם עולם המשפט שלמדנו באוניברסיטה. כשאנחנו למדנו את המקצוע, אז אנחנו יודעים שמשפט זה יישום של חוק על עובדות. קודם כל דברים את העובדות. העובדות מן הסתם זה עובדות שכבר קרו, דבר שכבר עבר, אנחנו כבר יודעים מה קרה, לא נתן סתירה לשכנו אלמוני, אנחנו יודעים את המחדות, ועל זה אנחנו מיישמים את החוק. תורת הסיכול עוסקת בדברים שעוד לא קרו. ולכן יש כאן איזשהו אתגר משפטי מאוד מאוד מורכב, שאין לו מענה בספרי המשפטים, וכשמסתובבים בספריות המשפטיות, דרך כלל מוצאים פתרונות כאלו אחרים לדברים שקרו, יישום של חוק על עובדות מסוימות, חוק מסוים, פרשנות, אבל לא מוצאים את המענה לאיך פועלים כשאתה עוסק בעמימות, אתה לא יודע מה יקרה. המידע שבידיך הוא מידע שלפעמים חזק מאוד, אבל בכל אופן הוא מידע של הערכה לגבי העתיד. כשאתה הולך לעצור את המחבל, אז אתה, כל מה שיש לך בידיים זה חשדות מן סוג כזה ואחר שהוא הולך ומתכוון לעשות עבירה כזו כזו. וכיוון שאנחנו עוסקים במטריה של סיכול, אז מובן שכל מערכת האיזונים שדובר עליה כאן, כמובן עולם האיזונים זה העולם החדש למשפט, מערכת האיזונות משתנה ולשמחתנו גם בתי המשפט מכירים בזה. גם בתי המשפט מכירים בזה, קוראים את זה בפסקי הדין. אז אולי בשתי מילים, מה זה שב"כ בכלל? אני מניח שרובכם יודעים, ואמר כבר מי שאמר שלפעמים גם את המובן מאליו צריך לומר, אבל אני אגדיר את השב"כ במשפט אחד. שב"כ זה מחסן של מידע. מחסן של מידע. זה לא אלו עם המשקפיים ולא אלו עם האוזניות ולא זה, מחסן של מידע, מאגר של מידע. מרתפי השב"כ מלאים מחשבים. דרך אגב, מרתפי השב"כ, אמרתי הבוקר, יש, או לפחות בתקופה שהיה בית כנסת, לא היו שם מתקני, כמו שאני יודע, לא היו שם מתקני חקירות ומעצרים. היה שם דווקא בית הכנסת, בינתיים בנו בית כנסת. מה? הייתה בגן המשפטי, לא היה מולה. לפי דעתי, יעקב. במניעת שמנערים לא. בכל אופן, הוא מאגר של מידע שצובר וסופח אליו מידע משורה ארוכה של כלי איסוף. כלי האיסוף נקראים בלשון המקצועית יומין, זאת אומרת סוכנים, קורות חיים, וסיגין, שזה האותות, שזה התקשורת, שזה האזנות סתר, שכל הדברים האלה. היום יש סייבר, שזה עולם ענק, ואחד מסוכנויות, אחד מכלי האיסוף האלו, זה תחום החקירות, שמשום מה תפס את מרכז הבמה, כי החקירות יותר בולטות. הנחקר בסופו של דבר יוצא מהמתקן, הולך לבית סוהר או שהולך הביתה והוא מספר את הסיפור. אבל חקירות זה רק מגזר אחד, אפילו לא הכי גדול, אפשר לומר שאולי הכי קטן, בתוך המכלול הענק הזה של שירות ביטחון כללי שנעזר
בשורה של מקורות מידע, חלקם מסוכנויות מודיעין אחרות, 8200, נוסעת, מכירים את זה וכו'. ועם המידע הזה, עם מאגר המידע האדיר הזה, שהוא צובר, היתרון היחסי שלו, שהוא יכול לבוא ולנסות להשתמש במידע הזה, כדי לסקר את הפיגוע המידע העתידי. ולכן כשהשירות עוצר, ברוב המקרים עוצר מחקר, רוב המידע על המחקר הזה כבר נמצא אצלו. אלא מה? הוא צריך להשיג את ההודעה באלף שעליה מתלונן חברי, כדי שלא לחשוף את כלי האיסוף. כלי האיסוף האלו, המדינה משקיעה בהם מיליארדים לאורך השנים, לא רק שב"כ, גם מוסד, 8200, כל הארגוני איסוף האחרים, יחסי גומלין עם ארגוני מודיעין אחרים. והוא חייב לשמור על החיסיון שלהם, ולכן מוציא תעודת חיסיון שסנגורים מאוד לא אוהבים. ותוקפים אותם, וכדי להגן על כלי האיסוף הזה אלו, כדי שאפשר יהיה לעשות בהם שימוש חוזר. וכשהוא מגיע לחקירה, הוא כבר מרב המידע נמצא אצלו, ולכן הסיכוי שאדם נעצר על עוול בכפו, שזה טעות בזיהוי, הסיכוי הוא קלוש, לא שזה לא קורה. שום דבר לא מושלם, וגם אם אני מציג איזושהי עמדה שאני מנסה לרמוז שאנחנו בארגון מופלא, הוא באמת ארגון מופלא, אבל שהוא מושלם או לא מושלם, יש בו תקלות, היו בו תקלות, יהיו בו תקלות. הרעיון הוא רק, ואני אדבר על זה תכף במכלול האחרון, לגבי תרבות ארגונית, שהיא לפי דעתי העיקר של הנושא, מעבר לתבניות המשפטיות שאנחנו מדברים עליהן. אני אגלה לכם סוד, כשהשב"ק אוסף את המידע הזה, או מטפל במטופלים שלו, מה שאנחנו קוראים בדוקאים, הוא מפר כל הזמן זכויות אדם. בואו לא נתבלבל. הוא מפר כל הזמן זכויות אדם. וכנס של זכויות אדם זה מאוד לא נוח לומר. וכנס של משפט עברי גם לא כל כך נוח, אבל קודם כל שנדע את המציאות. זה ארגון שמפר כל הזמן זכויות אדם, אבל הוא עושה את זה מתוך, על פי כלים שהחוק מעמיד לרשותו, והוא משתדל לעשות את זה בצורה מידתית. בסוף זה החלטה אנושית, לפעמים קצת מגזימים, לפעמים קצת מפחיתים. על כל דבר יש מחיר. אבל כשאנחנו מדברים על פגיעה בזכויות אדם, אנחנו מדברים על פגיעה בחירות, כי עוצרים וחוקרים, אנחנו מדברים על חופש העיסוק, כי אנחנו פוסלים, אנחנו, זה לא אנחנו, זה יורשיו, החברים שעוסקים בזה היום, פוסלים מהתאמה הביטחונית, אנחנו פוגעים בפרטיות, כי אנחנו עוקבים אחרי אנשים. וכיוצא בזה הרבה מאוד הפרות שהם כלי הטיפול והם כלי העיסוק. ולמה, וזה לא רק בישראל, בכל מדינה, לרבות הדמוקרטיות הנאורות ביותר, שרוצה שחפצת חיים. מדינה חפצת חיים צריכה שיהיה בה איזשהו מרכיב מעבר למשטרה, שהתכלית שלה העיקרית היא באמת לחשוף עבירות ולפענח עבירות שכבר קרו. התכלית העיקרית של השב"כ היא של מודיעין, מה שנקרא מודיעין מסכל, ממש, בלשון המקצועי. בכל מדינות העולם זה קיים בדרך כלל מול טרור, ריגול, דברים כאלו. למה? כי רוב המדינות הנורמליות מבינות שהסכנה של טרור היא סכנה נראית לכאורה במישור הטקטי, אבל באופן אמיתי היא יכולה להשליך אסטרטגית. תחשבו רגע, רגע, המציאות שלנו היום, אם אנחנו לא מסכלים איזשהו פיגוע שיוצא מעזה או מאזור יהודה ושומרון וגורם ל-20 הרוגים, אז נכון, אז אפילו לפעמים לא שמענו, אז יכול להיות יותר איזה דיווח, בדיעבד, בחלוף חודשיים, אחרי שהפרשה נחשפה. אבל אם לא סיכרנו ויש פיגוע, אז יש חובת מגן, אז יש מלחמה. כל המאזן האסטרטגי משתנה, לכן מדינות מבינות את העניין הזה, ולכן הן מאפשרות לגורמי הביטחון שלהם את מה שבדרך כלל לא מאפשרות למשטרה הרגילה. ויש על זה גם טענות, ששומרים למה ארגוני פשע, ארגוני פשיעה זה פחות מסוכן, וזה בנדה וזה שאלה שאני משאיר לכל אחד לחשוב. בכל מקרה, אחרי שהפתעתי אתכם ואמרתי לכם כמה אנחנו מפרים חוק, מפרים זכויות, אז אני יכול להרגיע. כל הפעולות של השב"כ, לפחות בתקופה שאני הייתי, ולפי דעתי רמת ההידוק נעשתה הלכה וגברה גם מאז, כל הפעולות מבוססות היום על בסיס משפטי. רובו בחוק, יש מאז 2002 חוק שב"כ, שהיה לי הכבוד להיות חלק מהיצירה שלו, וחלק בסוג של פרשנות יצירתית כזאת ואחרת, וכמעט שום דבר, או בעצם אני יכול לומר בוודאות, שום דבר, לא איזושהי יוזמה פרטית עצמאית של השירות. השירות מכוון, נמצא כאן שופט רובינשטיין, כיהנתי חלק מהתקופה שכשהוא היה היועץ המשפטי לאחר מכן, מני מזוז,
כל השאלות העקרוניות הקשות מבחינת מדיניות משפטית עולות לירושלים, עוברות סדרה של דיונים ומקבלות בסופו של דבר את ההכשר או את הפסילה לפעולה מסוימת. ואני חושב שזה סוג של סוג של וי כזה חיובי שאפשר לומר על ארגון מודיעין, מה שאני יכול לומר לקחת סיכון ולא לטעות בהרבה, שברוב ארגוני המודיעין שבעולם זה לא קיים, הם נוטים יותר לגישה של אלן דרשוביץ, אבל אני לא מספיק בקיר ואני לא... המכלול השני שרציתי לדבר עליו, והזמן רץ כשנהנים פה, שאתם מבינים, זה נושא החקירות. אז הרבה כבר דיבר על זה, אנחנו מדברים על כמה תקופות של חקירות, משנות ה-70 ועד פרשת נפסו, לצורך העניין, בוועדת לנדאו, חקירות אלימות, השירות, היו לו חיסונים פנימיים, אבל הוא ראה את עצמו חופשי, משום שהוא ראה את עצמו כמגן המדינה. וכדי להסתיר דם בית משפט, הייתה תרבות של שקר והכחשה של הדברים בבית משפט, וכל הדברים האלה כתובים בדוח ועדת לנדאו, אני לא ארחיב. בכל מקרה, ועדת לנדאו קבעה שנתנה, הכניסה את את העניין הזה למסגרות, שם את זה במסגרת אותו סעיף של הגנת הצורך, שבגלל זה קוראים לזה היום מקרי צורך, לפי פרשנות מסוימת, והשיטה הזאת שררה 12 שנים, מאוקטובר 87 ועד ספטמבר 99. ספטמבר 99 זה בדיוק 20 שנה ושלושה חודשים היום, היום אנחנו 60 לצבר. קרה דבר, בית המשפט העליון נתן את אחד מפסקי הדין, באמת הבולטים, אני חושב, באותו עשור, ובעצם ביטל את כל התפיסה של ועדת לנדאו, והשירות נאלץ לשנות את השיטה שלו. באופן אישי, זו הייתה חוויה מאוד מעניינת. הייתי, בדיוק חזרתי משנת כיף במבל, וידעתי כבר מכללה לביטחון לאומי, מכללה לביטחון לאומי. שנת לימודים באמת נהדרת, וידעתי כבר שאני הולך לקבל את התפקיד בעוד חודש, ואז אומר לי קודמי, אבא שלו ממשל תעזיר, הרי מחר הבגץ, נסעתי לירושלים, ושמענו את הבשורה, ויצאתי מאולם מספר אחת של בית המשפט העליון לרחבה שם, קליטה בסלולריה, לא הייתה כך טובה, דיברתי עם המתג, ישיבות, זה היום שני בבוקר, ישיבות המטה היו באותו יום, ביקשתי להוציא מישיבת המטה את ראש השירות עמי אלון, את היועץ המשפטי, את ראש אגף חקירות, ובישרתי להם את הבשורה. ואז קרה דבר שבעיניי הוא דבר ראוי לציון. בתוך שעה יצא מברק לכל יחידות השירות, לכל יחידות חקירות בשירות, שאומר פחות או יותר כדלקמן, נועל היתרים, פלוני מספר זה וזה, שזה היה, חברים, התורה שעל פי עמדו החוקרים אגב, בטל. וכל מי שנמצא, כל נחקר שנמצא תחת איזשהו היתר, דהיינו מניעת שינה, ישיבה לא נוחה, כיסוי ראש, כל הדברים האלה שפורטו בפסק הדין, חוזר לתא שלו כשהוא משוחרר מכל הדבר. מבחינה מקצועית זאת הייתה דרמה מאוד מאוד משמעותית. בשלבים הראשונים החוקרים לא כל כך ידעו איך לאכול את זה, משום שהמקור המידע מהחקירות הוא חסר תחליף לפעמים, אתה מקבל מחוקרים, מנחקרים, מידע שיכול לשמש אותך לסיכון ולהצלת חיי אדם, אבל לא אלמן ישראל, ומצאו כנראה שיטות אחרות. אני לא לגמרי בטוח, אני אומר את זה בזהירות, כי זה לא כל כך יפה לומר את זה בברנג'ה, אבל לא כל כך בטוח שאין בעיות פה ושם במיצוי מידע מחקירות. זאת אומרת, נגרם, להערכתי, לאחריותי אני אומר, נגרם איזשהו נזק כתוצאה מעניין הזה, אבל באופן כללי השירות למד לעבוד באופן שרוב החקירות מתבצעות ללא מגע פיזי וכל הדברים שאותרו בעבר, ויש מיעוט אחד מאוד קטן שבזמנו הוא היה נשק את גבול האחוז או שניים, אני לא, לפי דעתי היום זה אפילו פחות מאחוז מאלפי הנחקרים שעוברים את חקירות בשב"כ, שבהם השירות עושה שימוש במה שנקרא הגנת הצורך. מקרים מאוד מאוד ספציפיים, מדברים על פצצה מתקתקת. כשאני פותח סוגריים, פצצה מתקתקת, אכן, מי שחושב שפצצה מתקתקת זה באמת שבחדר פלוני נמצאת פצצה עם שעון עצר שבעוד שעה מתקתקת ותעצור, מי שחושב שזה פצצה מתקתקת,
בלעדית, קצת תמיד, צצה לתקתקת, זה באמת כל התשתית לתקתקת, ובלבד שהתשתית הזאת עוסקת במסלול שתכליתו להוציא פיגוע שיגבה עשרות חיי אדם. וכיוון שאנחנו לא, זה לא כולנו, כך אני מסתכל על סתם הסביבה, אפילו את זה, של כולנו, אז כולנו חיינו כאן בסוף שנות ה-90, וכולנו חיינו כאן באינתיפאדה השנייה בשנות 2000, ואנחנו יודעים מה המחיר של 1,000 הרוגים כתוצאה מטרור חמאסי פלסטיני. ואז אפשר כמובן לדבר הרבה מאוד על, על פגיעה בזכותו של הנחקר, הוא לא פגש את עורך הדין שלו, והכניסו לו, לא הכניסו לו מכתב כזה ואחר וכו'. בסוף זאת המציאות, העובדה שאנחנו מסוגלים לשבת, הציבור יכול לחיות חיים נורמליים, והדרג המדיני, שלא עושה, לא מנצל את זה כמובן, אבל הדרג המדיני יכול להיות משוחרר מלחצים של טרור שבאים מלמטה, כי מה תכליתו של טרור בכל ההגדרות? תכליתו של טרור זה בעצם לא לנצח את המדינה, אלא לשנות את סדר היום שלה, ליצור מצב שהאוכלוסייה, הציבור יגיד לממשלה שלו, גברת, את לא ממלאת תפקידך, תשני מדיניות, בניגוד למה שאת חושבת צריכה להיות המדיניות. זה ההישג הכי גדול של טרור. ואני לא רוצה להיכנס כאן לכמה דוגמאות של איך הטרור הזה הצליח. אז זה המכלול השני. בעצם בג"ץ, אם אני קצת מתחבר לנושאים של הפאנל הזה, בג"ץ בעצם סימן לנו שני קווים, כמו במטרו של פריז, קו אדום וקו שחור. הקו השחור הוא עינויים אסורים, לא יחסית ולא מידתית, ולא שום לא עינויים אסורים, משום שזה אמנה נגד עינויים, שישראל צד לה וכו' וכו'. הקו האדום הוא כל אותם אמצעים פיזיים שהוא מנה בפסק הדין, שבית המשפט אמר, גם אם הם לא עינויים, אתם לא יכולים להפעיל אותם כי אין לכם סמכות. אין לכם סמכות, אם אתם רוצים, לכו למחוקק. לא אעלה אתכם עכשיו בניסיונות החקיקה שהיו, היו כל מיני דברים, אבל בסופו של דבר המצב הוא שהן חקיקה. המכלול השלישי, כן, אבל הגנה לא מקנה סמכות, הזכרת לי טוב. אחד הפגמים של ההסדר הזה, לא כולם יסכימו איתי, אחד הפגמים של ההסכם הזה, של ההסדר הזה, שבסופו של דבר האחריות רובצת על כתפיו של החוקר הבודד, של העובד. לצורך העניין העובד הזוטר, וזה מצב שהוא לא מספיק טוב, חוקר שבא לעבודה צריך לתרגז הכלים שלו בצורה ודאית, שהוא מוגן. לא מצב שהוא עובר עבירה, ולאחר מכן יועץ משפטי לממשלה יסלח לו, ימחל לו, או יצדיק אותו כל אחד לפי הגדרה של הגנת הצורך בדיעבד, כדי שהוא לא יועמד לדין. עד היום, ברוך השם, אף אחד לא עומד לדין. תכתבו על זה כמה וכמה פסקי דין בשנים האחרונות שעתרו נגד החלטות יועץ משפטי לסגור תיקים. אז ודאי שבאופן אמיתי יש גיבוי של המערכת המשפטית לעבודת חוקרי השב"כ. יחד עם זאת, ההסדר הזה, יש פה איזשהו בעיה מסוים, אבל אין לנו את כל הזמן לדבר. אני רוצה לעבור אני רוצה לדבר רגע על נושא של תרבות ארגונית. עכשיו, אני לא מייחס את הארגון הזה, אני רק מקבל ממנו פנסיה, נאה למדי. אבל בסופו של דבר, אחרי שדיברנו על תבניות משפטיות, ושמענו את השיח המעניין של אתמול, והשיח של היום וכו', בסוף, אחרי 40 שנות עיסוק במקצוע הזה, רובן בשירות הציבורי, בכל מקומות, אני אומר, בסוף, זה תלוי בשלושה דברים. זה תלוי בתרבות ארגונית של ארגון, איך הארגון מחנך את העובדים שלו, וזה יכול להיות אותם עובדים שהיו פעם, לא רוצה להגיד ארגונים אחרים, בארגון כזה, ארגון כזה, מגיעים לשירות, מקבלים את התרבות הארגונית של השירות, שהיא תרבות של חקר האמת לאמיתה, משום שהתפיסה היא שאם לא תפסנו את המחבל הנכון, אז הוא כנראה מסתובב במקום אחר והוא יעשה את הפיגוע הבא, ולכן זה דבר אחד. הדבר של מקצוענות, אין מה לדבר בתחום של הטרור הפלסטיני, לצערי קצת פחות בתחום של הטרור היהודי. השירות הכי טוב שבעולם, יודע לחקור, יודע לאסוף מודיעין, יודע לסכן, ולכן אנחנו ברמת סיכול של מה ששמר ראש שב"כ לאחרונה, 90%, שזה חסר תקדים. אנחנו שומעים על 10% של הכישלונות, אבל 90% של דברים לא שומעים.
ובסוף, כשאני עובד במשפך עד למטה, אז אנחנו מדברים על העובד הבודד, העובד, אם הוא, יש לו איזושהי הגינות, וכמר שבית אנדלכון, אחת הסכנות הן ההתלהבות יותר מדי לעצמך, תעף על עצמך, התרגיל הצליח, וכולי, תמיד צריכה להיות בקרה. ובשירות יש מערכת בקרה מקצועית, מאוד מאוד חזקה. זאת אומרת, קיבלנו הודעה, אנחנו לא נעשה בשימוש עד שלא נצליב אותה, עד שלא נבדוק, נעשה פוליגרף, נעשה מדובבים, לא לצם הפללה, אלא לשם ברור הגרסה, אם זה גרסה אמיתית או גרסת פולס, מה שנקרא. והדוגמה האחרונה שבה אני רוצה באמת לסיים, זה ייקח לי 10 דקות עכשיו. אני חושב שאני מספר לכם משהו שלא סופר, אני מקווה שאני לא עובר חוקר צנזורה, אל תדאג. סיפור אולג שייכת, רצח החייל המסכן הזה אולג שייכת, יולי 2003, נעלם חייל, חזר מפיקוד צפון, איש מחשבים, חזר לביתו בנצרת, ולא הגיע הביתה, מוציא תלונה, הבחור נעלם. אחרי איזה שהם חיפושים, מוציא את גופתו ליד כפר קנה, הגופה במקום אחד, חצי קבורה, החפוצים שרופים באיזה מקום אחר, הנשק ש-M16 שהיה עליו לא נמצא. ובשלב הראשון עוד לא כך יודעים אם זו חקירה לאומנית או לא לאומנית, מהר מאוד זה מגיע למסקנה שזה כנראה עניין לאומני, וזה לוחת בשבק. והשבק מתחיל לחקור. מתחיל לחקור, ולפי סימנים מעידים כאלה ואחר, עוצר שלושה אנשים, שלושה צעירים, בדואים, כפר גודיאדה. ולמרבה ההפתעה, הראשון שבהם, בחקירה המודה, נותן הודעה. ולא רק נותן הודעה, חוקי המשטרה לוקחים אותו לרכב ועושים שחזור, ואני ראיתי גם את השחזור. הרבה פגמים בשחזור, אבל שחזור. הוא משחזר, היינו פה, היינו פה. וזה זורר מיד לכתב אישום, והשלושה האלו עומדים לדין בבית המשפט המחוזי בנצרת, והמשפט מתחיל. עד כאן הכל בסדר, נכון? דעקה שחוקרי השירות אמרו, חבר'ה, האיש הזה אומנם, האנשים האלו אומנם היו אצלנו במתקן, אבל האנשים האלו לא רוצחים? לא רוצחים. עכשיו דילמה לגמרי לא פשוטה. יש תיק ראיות, מפקד המחוז כבר הודיע בטלפון למשפחת שייכת שרוצח בנם נעצר, ויש תיק ראיות שהוא לכאורה בסדר, אני יכול לפנות אתכם, לקרוא את פסק הדין, אני חושב שזו הייתה הנשיאה להיום, חיות שכתבה את ההחלטה במעצר עד תום ההליכים שלפרט. שכתבה החלטה על מעצר עד תום ההליכים שפרטה את כל הראיות, ואתה משוכנע שאלו האנשים, אבל השירות אומר, אלו לא האנשים. ואני דיברתי עם חלק מהחוקרים, הביאו אפילו גמלאים, חלק מכם פה מכירים אחד מהם, לפחות שמגיעים, שהלכו לדבר עם האנשים, הם לא, אנחנו פגשנו כבר מאות, אמר לי אחד, פגשתי כבר מאות רוצחים בחיים שלי, אלו לא רוצחים, זה לא רוצח. והשירות, ודילמה, סוג של ויכוח בין השירות לפרקליטות, ולזכותו של ראש שירות דאז, אבי דיכטר, שהיה מזוהה לחלוטין עם הגישה הזאת של החוקרים, אני מדבר על אבי דיכטר ראש שירות, לא על הפוליטיקאי. אבי דיכטר אומר כדלקמן, אנחנו ממשיכים לסייע לפרקליטות ולהופיע בבית משפט ולומר מה שקרה, בדיוק מה שקרה. חלק משפט זוטה או דברים כאלו. אבל במקביל אנחנו ממשיכים לחפש את הרוצחים האמיתיים. דבר הזוי. אני חושב שזה לא מקובל בהרבה מאוד ארגונים. שאחרי שהלכת באיזשהו קו, שהוא מגובר, הכל בסדר, אתה מחפש לך את האמת המקצועית. ואני הייתי שותף בכל הדיונים האלו, שנה שלמה, הוקם צוות אפילו, שנקרא איזה צוות פעולה כזה, שעשה המון פעולות, בעיקר רצינו לספוג את הנשק. זאת אומרת, אם היינו מגיעים לנשק, היינו... וזה לא הצליח, אבל מהשמיים עזרו. כי איך אומרים, אפשר לספוג כמה ניסים. ובשנה לאחר מכן, היה פיגוע ממש באותו מקום, באותו אזור, סיור של משמר הגבול שעשה שם איזשהו סיור כדי לגרות זורקי אבנים, חטף מכת אש, עשה את הפעולה הנכונה, ירד מהרכב, השיב אש והרג את אחד המפגעים שם ועצר את השני. על גופו של ההרוג היה הנשק של אולג שייכת. כשסיפרו לי את זה, אני זוכר בדיוק איפה הייתי בקניות, אשתי שלחה אותי על זה קניות בשעות המחורות של הלילה, כשהייתי חוזר הביתה.
שסיפרו לי, צלצלו אליי, סיפרו לי על שערי ככה סמר, כי אמרתי, וואלה, וואלה, יש שני דברים שלמדתי מהפרשה הזו, אולי בזה אני אסיים. אחד, שנפש האדם היא מורכבת, והודעה לפעמים מגיעה בנסיבות לגמרי לא מובנות, ואני יכול להבטיח שהם לא הופעלו שום אמצעים, יכול להיות אולי דפקו על השולחן, או הרימו את הכל, אבל לא, זה היה עידן שזה לא היה קצת מתקדגת, לא הופעלו שום אמצעים, והאיש הזה הודע מטעמיו, ואפילו ידע את המידע מטעמיו. זה דבר אחד שנפנמתי, והדבר השני, צריך לתת גם כבוד לאנשי המקצוע. לאנשי המקצוע, מה לעשות? אין אנשי מקצוע. אם אני מסכם... אתה כבר מודה לי? לא, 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 לא,